מי את שלי שמיר קינן? בעיקר נשואה ליובל, אמא של מאיה בת ה-19, אמא של דנה בת ה-16 ושל דייזי הכלבה. אני עוסקת בשיווק כבר מעל 20 שנה ומאוד נהנית מהעבודה שלי. במה את עוסקת היום? אז ממש עד לפני לא הרבה זמן הייתי סמנכ"לית השיווק של קוקה קולה. כיום אני מנהלת חטיבת המשקאות בחברה המרכזית. במשפט אחד, איזה סטודנטית היית? הייתי סטודנטית חרשנית ושקדנית בקורסים שעניינו אותי. מה הכלים הכי משמעותיים שלקחתי איתי מהתואר? דווקא הכלים המעשיים, החשיבות הגדולה של להיות מעודכנת ומתעדכנת כל הזמן ממש ברמה יומית לגבי חדשנות בתחום שאני מתעסקת איתו, זה ממש אקוטי. האם היה מרצה אחד שנקשרת אליו במיוחד? כן, קשרתי מאוד למרצה אחת במיוחד, למיכל. נקשרתי אליה עד כדי כך שאפילו כשסיימתי את התואר נשארתי והפכתי להיות המתרגלת שלה. היכולת שלה באמת להביא את העולם המעשי, להביא דוגמאות אמיתיות מהשטח, להפגיש אותנו עם אנשים אמיתיים שעבדו אז בתעשייה ונתנו לנו להבין הרבה יותר טוב את התיאוריה שלמדנו במסגרת התואר. האם יש בינינו שיח אחרי הלימודים? כן. אנחנו בקשר ממש עד היום, מיכל מלווה אותי לאורך כל הקריירה, אני גם מתייעצת איתה לא מעט, וכן, נשארנו חברות. אמנם סיימתי את הלימודים לפני 20 שנה, אבל באישיות של מיכל היה ונשאר משהו מאוד מאוד כובש, משהו שהוא מאוד בגובה העיניים, הסתכלות שהיא מאוד צנועה, מאוד מכבדת את הסטודנטים והסטודנטיות שהיא מלמדת. מה, אנחנו נעשה ככה, אם לא הייתה קורונה היינו מתחבקות. יאה, איזה כיף לראות אותך. צפיתי בך, מאחורי הקלעים. כן, צפיתי בך והתמלאתי באמת כזאת התרגשות. היה כל כך כיף לשמוע קודם כל מה לקחת מהלימודים, ואז כשדיברת אליי, ממש ממש התרגשתי. איזה כיף. אני ממש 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 זוכרת את המפגש הראשון שלנו. ראיתי אותך מיד, יושבת בשורה הראשונה, כותבת. באיזשהו שלב במהלך הקורס ניגשת אליי ואמרת לי, תקשיבי, אני רוצה להיות המתרגלת שלך. אני זוכרת שאמרתי לעצמי, וואו, אני לא יכולה מה שנקרא לוותר על מי שכבר עובדת איתי, אבל הייתי חייבת לעבוד איתך שתהיה מתרגלת שלי. ואז אמרתי, אז אני אמציא קורס חדש. ואז המצאתי את הסדנה לתכנון אסטרטגי, שבעצם בניתי אותה למעשה עבורך. ואת תמיד מגיעה, תמיד רלוונטית, תמיד מדויקת, תמיד מעוררת השראה. כשפניתי אלייך, אז פניתי למרצה שהיוותה עבורי השראה מאוד מאוד גדולה. ואני חושבת שמה שרציתי אז, זה פשוט היה להיות ליד הדבר הזה. להידבק בדבר הזה, כדי שהוא ידבק בי גם. אני חושבת שהמבחן של מרצה הוא להביא ערך לסטודנטים שלו לאורך זמן. באמת, לאורך כל השנים, כל תפקיד שאני עושה בצמתים, אני מתקשרת למיכל, אני מתייעצת איתה, תמיד יש לה עצה טובה בשבילי. וזה מין קשר כזה שאנחנו יכולות גם לא לדבר שנתיים, אבל כשמיכל מתקשרת, או כשאני מתקשרת, אני יודעת שאנחנו עוצרות הכל ומדברות. אני חושבת שאם אני צריכה לסמן מהו הדבר שלמדתי ממך ברמה האישית, שהוא מאוד מאוד ייחודי לך, זה את הקטע של הדיוק והפוקוס. במובן הזה, אני הרבה פעמים ממש אומרת לעצמי, להיות כמוך במובן הזה, אני גאה בך מאוד. אני תמיד זוכרת ואני אזכור איך גרמת לי להרגיש. וגרמת לי להרגיש שאני יכולה, הכל. נהדר, נהדר, ואת מחזירה לי.